טס, מה זה יפה? כן. רוצה לעשות נחיתה אז אני אצלם אותם? רוצה לעשות נחיתה אז אני אצלם אותם? זה אומר שהם לא יעלו, אז אני אצלם אותם. זה דווקא מה שאני אוהב מהם. ניסיון אחד באוויר מספיק. אם יש אחד באוויר לא עולים. אתה מבסוט? אני בא לנחיתה, תעמדי מאחורי.
Той казва рад, има пълн плат. Ja, nee, Beata, ich bin ja. Ja, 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 ja. Ja